אני רוצה להתחיל בהמלצה קטנה, להמליץ לכם על סוג של מוזיקה, היפ-הופ רוסי. מכירים היפ-הופ רוסי? היפ-הופ רוסי זה כל השיר רוסית, הפזמון אנגלית, אבל רק מילה אחת, המילה היחידה שהם יודעים. שאומר אותם כזה, ניאטה חרשו, תספה סיבדה, שתות הכל עניין, ניאטה פנימאי. מגיע הפזמון? פארטי. דבאי, לוז, מילה, יום טוב, קוסטה קילה. פארטי. זה הפזמון שלהם, אני אין לי בעיה עם רוסים. שמתי לב שהרוסים יש להם בעיית אולד פשן קצת, הם עתיקים, לכולם יש פלאפונים קטנים, פתאום אתה רואה איזה רוסים, פלאפון מנגו ישן מהמנדט הבריטי כזה, אתה רואה אותו כזה, הלו! דבר מהר למה תכף נגמר לי המצבר! הלו! עכשיו, הכי מצחיק אותי בפלאפונים, זה אלה שתוך כדי נהיגה מדברים בפלאפון בלי דיבורית, אז הם מתכופפים ומדברים כזה. הוא לא רוצה ששוטר יראה אותו נוהג עם היד על האוזן, אבל זה ששוטר יראה אותו נוסע בלי נהג, ואני לא ממליץ פה לנשים לצחוק, הפרה, אל תצחקים בסמלה הפרחונית הזאת. כי נשים, כמו שאמיר אמר, נהוגות הכי גרוע בעולם. אתה יכול לראות אישה, עזבו לא, אז גם לא מבינות כלום. תודה, תודה! אח שלי, רובוטריקים! זה היד של מגטרון. זה קשור. אתה יכול לראות אישה יושבת בתוך החנייה, באוטו של עצמה עם הזעקה עובדת. ויש לה כזה מבט של, מה זה הסאונד הזה? מה זה גלגלצ? גם תמיד הן נכנסות לתחנת דלק כשהטנק דלק הפתח בצד השני של המשאבה. ואתם קולטים את המתקתק בטירוף. לא! מה את עושה? לא! הפוך! הפוך! פארטי! והיא יושבת באוטו עם אותו מבט כמו מקודם. מה? הוא אומר לה, לא צריך כל רגע. הוא אומר לה, הפוך! היא אומרת לו, יש שם תחת! הפוך! איתי מתה! פארטי! עכשיו יש את המפגרות עם התירוץ הכי מפגר. למה את נוסעת ככה? אני נוהגת עם נעליים לא נוחות. מה זה קשור לזה שאת נוסעת עם אמברקס משוך כפרה? עכשיו, מי הכי מפחידים? נהגי משאיות לא ישנים. הוא נגיד לך קריית שמונה אילת בלי לישון, עוצר לתדלק, אתה רואה אותו תחנת דלק באר שבע, אתה אומר לו, תגיד לי, אתה לא עייף? איזה עייף, ישנתי כל כביש הערבה. תצילו! מישהו חנה איזה פיאט מתחת לקבינה שלי. מה? תצילו! נו, נהגת. האם מסכנה מתחת למשאית שלו? איך הגעתי לכאן? אבל הדבר... אגב, נהגת משאית שמכניסה לרוורס, יש לה כזה צפצוף. אימא'לה. יש לה על הדשבורד, הכלב הזה מתנדנד, יש לו כבר צווארון רפואי לבן מהטלטולים. עכשיו, אני מת על כלבים, זה היה סתם קטע קישור לכלבים. אני מת על כלבים, אני הכי אוהב כלב שאתה בודק לו קרציות. מכירים את זה? כי יש לכלב איזה 14 ציצים. זה נראה כמו קרצייה, נכון? עכשיו, אתה בא לנשוך לו והוא כזה... אתה אומר לו, תן לי, אני אוציא לך את זה. אתה חוזר למחרת, אתה רואה את הכלב שלהם חליפת אור שחורה ושוט. עכשיו, הכלב שלך הכי מתבאס שאתה מסתכל עליו שהוא מחרבן. למה הכלב שלך שהוא מחרבן, יש לו כזה פרצוף חסר אונים, זה כזה דבר. כאילו איך סובב, אח שלי. עכשיו, תמיד טוב שיש כלב בבית, במיוחד שאתה מביא בחורה, למה יש לו חוש ריח טוב, אתה מביא מישהי נכנסת, הכלב קופץ עליה, מתחיל לרחח. אם יש לה pH שלילי, אתה רואה אותו שוכב בצד על הגב, וסמק, פתחה לי את האף. עכשיו יש דבר שכולם עושים, אתה מסתכל לכלב שלך בפנים, עושה לו רעשים מוזרים, עושה לו כזה ואז הכלב שלך מזיז, יש פה חבר'ה שלא מבינים, לא רוצה. ואז הכלב שלך מזיז את הראש מגניב, כאילו אומר לך, בוא נהיה, זה יותר דפוק ממני. עכשיו, כלבים אני אוהב, אני שונא חתולים, חתול זה חיה סמובית, חתול אתה רוצה לשחק איתו, לוקח כדור. אומר לו, זה כדור, אתה חתול, נכון? יפה. פוס, דופק לך הבא כזה של... ואיך תזדיין אתה והכדור. והם מתרסים בטירוף החתולי רחוב כי הם פגרים, חתול חוצה את הכביש, אתה מתקרב לו עם האוטו, פתאום נעצר באמצע הכביש שלך כזה, אתה היה. אני אלך ימינה. אני אלך שמאלה. אני אשאר אח שלי, טוב שבאת. עכשיו הכי מבסוט שרואה חתול דרוס תאילנדי רואה חתול דרוס הוא כזה פיצה הם אוכלים הכל בשל ילד תאילנדי איך עושה חתול
לך. תודה רבה לכם.